רבי ליבוש היה מלמד דקדקים. מרוחק מביתו מרחקי מרחקים, רק בחודש אלול לפני בין הזמנים הוא חזר אל אשתו, אל בניו הקטנים. הוא חזר ונסע במקצת בעגלה, במקצת בהליכה, ברגל קלה. אבל פי שהיה מאומס ועמוס, מתנות למחביר כמסע חצי סוס, תפוחים, הגסים, חתכי שומן, ארנק מפותם, מטבעות במזומן, הטלין, התפילין, ומעל הכל כל עוד ישב על הגב בסלסל תרנגול. והיה הרב שולך לו לאט, מעלך לו מעט, ונינוח מעט, ונזכר הרב ליבוש באשתו הכשרה, שיזכה לראותה במהרה במהרה. זה בסדר, אני יודע, אני יודע, אני יודע, אני יודע, אתם מחכים להצגה, אני יודע. אז יש לי שתי בשורות, בשורה טובה ובשורה, המילה שנייה, לא חשוב, לא חשוב, באמת, באמת, לא חשוב. נתחיל עם הבשורה הרעה. הבשורה הרעה שהשחקן שהיה צריך לבוא להופיע לפניכם, הוא לא יבוא. הוא חלה, לא לכת, לא פידה, חלה. אז מה הבשורה הטובה? שאני אופיע במקומו. תודה. אני אופיע לפניכם בהצגה שאני שיחקתי לפני שהביאו אותי לדיור המוגן הזה. וזה היה צאת מכשפות מארתור מילר, ואני שיחקתי את פרנסיס נרז. צוחקת, באמת? איך שאני זוכרת את הטקסט? מה, אני לא זוכרת? תגידי, אני הופעתי יותר מ-100 פעמים, נו. הבעיה, איך זה מתחיל? כשאני אתרחב איך זה מתחיל, אז את החזק לי. אני לא זוכר. כל זוכר. טוב לי, אני נהנת. להיות בשמחת אביך, מצווה גדולה, מצווה גדולה, להיות בשמחת אביך. יוסי סרגל!